ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. יפה יששכר הגיעה היום לבקר את ביתה נעמה בכלא הרוסי, לאחר שקיבלה את אישור בית המשפט לעשות זאת, אבל לא הורשתה להיכנס. בינתיים שללה הנהלת הכלא שיחת טלפון מנעמה. זה לא משנה כמה התחננתי ואמרתי שאני האדם היחידי שהיא רואה בכל מקרה, אף אחד מהמשפחה עוד לא נותנים לה לראות. הפעם זה נגמר בנס, מנוף קרס בצהריים באתר בנייה בתל אביב, איש לא נפגע, אבל כמה כלי רכב שחנו באזור ניזוקו ועדי ראייה מספרים שהצליחו להימלט ממש בשנייה האחרונה. אני רואה רשת, בניין, אם אני לא נותן גז, הרשת והמנוף על הראש שלי. שני תושבי רמלה נורו היום ברמלה ונפצעו קשה באור יום ולעיני המצלמות. השניים מוכרים למשטרה, מיד הפרטים על האירוע הזה. 10 ימים לפרוץ ההפגנות המוניות בלבנון, ראש הממשלה אל-חרירי מודיע על התפטרותו. לאן פניה של ארץ הארזים, והאם ינסה חיזבאללה לנצל את החלל הפוליטי שנוצר שם. אני טלע על אסר בעבדה, לתעדים אסתיאלת אל-חוקומי. אחרי שיחידת העילית הראיות הים קיבלה את הקרדיט לחיסולו של מנהיג דאעש אבו בקר אל-בגדדי, חשף הלילה טראמפ את מי שהתראה את המבוקש ואף נפצע במבצע הכלבה קונן. נארח כאן עמיתה שלה למקצוע ונשמע על תנאי השירות הלא פשוטים. באישורו של ראש השב"כ ובליווי הבטחה כבדה השתתפה משלחת בני נוער מישראל בתחרות רובוטיקה שנערכה בדובאי. כעת היא חוזרת משם לאחר הישג נאה, מקום שני מתוך 119 נבחרות. הייתה חוויה מיוחדת במינה. הם התייחסו אלינו מאוד יפה, הם ניסו להפוך את השהות שלנו למשהו שאנחנו נזכור כחוויה חיובית. ערב ערב, הנה מתחילים. כן, אנחנו פותחים עם הסיפור ברוסיה, הסיפור המורכב, המסובך של נעמה יששכר. הולך ומתמשך, עמיחי שטיין, שלום. מה מתחדש? אז היום הגיעה אמא של נעמה יששכר לביקור, מה שנקרא אולי שגרתי בכלא הרוסי. נעמה, היה לה מסמך שבעצם אפשר לה להגיע לביקור בכלא, ושם פתאום אחרי חצי שעה אומרים לה, את לא יכולה לבקר כי מכסת הביקורים התקופתיים שלה הסתיימה, החודש מסתיים, צריך להגיד, בסוף השבוע, ואומרים לה, כיוון שהקונסולת הישראלית הייתה בשבוע שעבר, זה הביקור הנוסף שהיה, ולכן את לא יכולה להיכנס. באמת, אחרי אינספור ניסיונות, היה שם כמעט שעה של כל מיני ניסיונות, כן אולי, דרך הקונסוליה, כל מיני דרכים, חד משמעית, הרוסים אמרו, את לא מבקרת כי המכסה הסתיימה, היא העבירה את הציוד, וכאמור, היא תנסה עוד מעט נשמע, בסוף השבוע לחזור לבקר אותה, כאמור, חודש נובמבר, חודש חדש, מכסה חדשה. אבל צריך להגיד, בהקשר הזה, באמת, על פניו אין חדש. כלומר, והתנאים רק מקשיחים. כלומר, אנחנו למדנו השבוע שאסור על השתיים לדבר בעברית בכלא. יש הקשחה בכל נוגע למדיניות הטלפונים שנעמה יכולה לעשות החוצה. כלומר, התנאים בכלא עצמו, אנחנו שומעים, לעומת הדיווח, נקרא לזה האופטימי שהשבוע שעבר בתקשורת הרוסית, התנאים שאנחנו שומעים על השבוע מאוד מקשיחים. מבחינה מדינית צריך להגיד גם, לפחות בפומבי, לא זז הרבה. היא נפגשה השבוע עם ראש המועצה לביטחון לאומי מאיר בן שבת, גם ראש הממשלה, היה באותו ביקור, אבל לא ניתנו מה שנקרא הבטחות משמעותיות. יש ניסיונות כל הזמן, אנחנו גם לא יודעים, מחכים, כולם מחכים בעצם לאותה החלטה של משרד המשפטים הרשמית שהם מסגירים, שצפויה של ההסגרה הרשמית של ההאקר שהרוסים רוצים לארצות הברית. אולי אחרי זה ישתנה משהו. כרגע, כאמור, לפחות כלפי חוץ, כמו שאמרנו, לא זז, אבל התנאים מקשיחים בכלא. יש איזה מסיבת עונאים שמתוכננת לערב של שר המשפטים אמיר אוחנה? יש, אנחנו יודעים משהו? ידבר משהו על זה? אנחנו לא יודעים, גם אם לא ידבר על זה, כלומר, אנחנו לא יודעים על מה הוא מדבר במסיבת עיתונאים שצפויה ערב בשש, עוד כשעה אנחנו אמורים להתעדכן, אבל שוב, צריך לראות כרגע מה המהלכים. הוא אמר, צריך להגיד בעבר, שבתקופה הקרובה הוא אמור לקבל את ההחלטה הסופית, האם להסגיר את אותו איש האקר שהרוסים מאוד רוצים לארצות הברית. הוא אמר שהוא צפוי ונוטה להגיד שזה יהיה ארצות הברית, אבל האם יש החלטה? נצטרך להמתין, האם זה יהיה במסיבת עיתונאים. יש את החיים הקשים בכלא והקשחה שם, ויש את המסלול המדיני, בוא נקווה לטוב. ומרוסיה מצטרפת אלינו יפה יששכר, אמא של נעמה. שלום יפה. שלום. הגעת לכלא, רצית להיכנס, פשוט אמרו לך לא? כן, העברתי את האוכל.
משקל מסוים שהייתי צריכה להעביר. ואז עברתי בגדים, גזרו לי את השרוכים, אז אני לא יודעת איך היא תלבש את הסוואט פנס, או את הכובע, אבל לפחות זה עבר. וכשהגענו למעלה, אז הם אמרו לי שלא, שכבר היו לו שתי ביקורים. אמרתי, איך? אני הייתי פעם אחת, לפני יותר משבועיים, הם אמרו לי, לא, הדיפלומטית. הייתה פה אדם דיפלומט, אמרתי, מה הדיפלומט שייך לי? התקשרתי ישר ליפה, הקונסולית במוסקבה, שאמרה לי, מה פתאום, זה לא על חשבונך, אני אמרתי להם את זה ואני הבארתי את זה, אבל שום דבר לא עזר, היא ניסתה לדבר איתם, הסגן שלה התקשר, סרגי, לא עזר, אחרי חצי שעה או 40 דקות, שאני מראה את האישור של השופט, אמרו לי, לא, יש פה שתי ביקורים, ובזה זה נגמר. היה לך אישור של שופט ביד, איתו הגעת לכלא, והם לא מחברים את האישור? ומישהו כבר חתם על זה. אחד הבכירים שלהם שם, באחד המשרדים, חתמו על זה, שאני רואה אותה. אבל כשבאתי להיכנס, והם ראו שכבר ראו אותה פעמיים, אז הם לא נתנו לי להיכנס. זה לא משנה כמה התחננתי, ואמרתי שאני האדם היחידי שהיא רואה בכל מקרה. אף אחד מהמשפחה עוד לא נותנים לה לראות. לא מאשרים להם לראות אותה. כבר חודשיים וחצי. תגידי, את יודעת על משהו, מתי כן תוכלי לבוא ולראות אותו? הם אמרו לך מתי לבוא, באיזה זמן? למזלי, ביום שישי זה הראשון לנובמבר. אז אמרת להם שאני חוזרת בראשון לנובמבר עם אותו אישור. היא אמרה לי כן, אבל לך תדע מי יהיה שם ביום שישי. זה גם חג, אז אני מקווה שאני אצטרך להתקשר לראות, אני מקווה שזה לא ידחה ליום שני. אבל הם אישרו לי לשלוח לפתק. המתורגמנית כתבה לי כמה משפטים, להגיד לה שאני לא נכנסת אליה בגלל הסיבות האלה. והיא הבטיחה לי שהיא תעביר לה את זה היום, בדרך כלל הצנזורה זה יומיים שלושה, אפילו אם אני משאירה שם פתק. ואז היא ראתה את הבכי שלי, היא אמרה, אוקיי, תרשמי לה שתי משפטים באנגלית. תרשמתי. תגידי, את יודעת משהו חדש על המצב שלה בכלא? בדרך כזאת או אחרת? שמעת משהו? לא. האדם האחרון שראה אותה זה הקונסולית, שאמרה לי שהיא נראית בסדר. אבל אני יודעת שאת הבכי משאירה לי לא לקונסולית ולא לעורך דין. אליי שופחת הלב, והיא אמרה לה שהיא מאוד מחכה לראות אותי. אז אני אחכה. יש משהו חדש בניסיונות שנעשים מהארץ, דרך מקבלי החלטות, גורמים בכירים, לנסות ולשחרר אותה? אני יודעת שהם מנסים, והיא על סדר היום, לשחרר אותה. איך? אני לא יודעת, הם לא מספרים לנו. טוב יפה, מה אני אגיד לך? תרגישי טוב, אני מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. הנה הנושא הבא שלנו, חשיפת הרשת של סחר בנשים. 15 בני אדם נעצרו היום בחשד שעסקו בסחר בנשים לשירותי מין באזור גוש דן. דניאל אלעזר, אתה נמצא בדיון להערכת המעצר של החשודים עם פרטים על הפרשה. בבקשה דניאל. כן, הוא ממש בשעה זו מובאים החשודים, כמו שאמרת, 15 במספר, רק התקיים כרגע בינתיים הדיון של החשוד המרכזי בפרשה הזו, כמו שאמרת, רשת ענפה ששחרה בנשים שהביאה אותן ארצה כדי לעסוק בזנות, חקירה סמויה שעורכת משטרת מחוז תל אביב במהלך החצי שנה האחרונה, בה הם מגלים שהרשת הזאת עבדה באופן סדור, אורגן, היו כאן פקידים, היו כאן נהגים, היו כאן אפילו מתווכי דירות שנהגו לשכן את אותם נשים בדירות שונות ברחבי הארץ, ובמשך השנים האחרונות ככה חושדים במשטרה, הם הפעילו אתר אינטרנט שבאמצעותו יכלו גברים שונים להזמין שירותי מין מנשים ברחבי גוש דן. בנוסף לעבירות האלה חושדים שכתוצאה מהפעילות הזאת גם הייתה כאן הלבנת הון
בהיקף גדול מאוד של מיליוני שקלים. ונקודה נוספת שכדאי גם להתייחס אליה, אחד החשודים שנעצרו מבין ה-15 הוא אדם שמזוהה עם ארגון פשיעה גדול מאוד בארץ, בג'לג'וליה, ועל פי החשד של המשטרה, אותו חשוד חטף את אחד מחברי הרשת במטרה להפעיל פרוטקשן על מנת לקבל תשלום כסף שהרשת הזאת יצרה במהלך השנים האחרונות, וכתוצאה מזה הוא למעשה נכנס כאיזשהו שותף לעסק, אז גם לא מיוחס עבירה של חטיפה ועבירות אלימות. כאמור, אדם שמוכר מאוד למשטרה, שמכירים אותו ואת הפעולות שלו בשנים האחרונות, וכאמור, כאן בבית משפט השלום יגיעו כל החשודים להארכת מעצרם, והמשטרה כמובן תבקש להאריך את המעצר. אני מאוד מודה לך, דניאל, על העדכון הזה. תודה רבה. ושוב מחדל באתר בנייה שכמעט הסתיים באסון. מנוף קרס באתר בנייה ברחוב יגאל בתל אביב. רק בנס לא היו נפגעים. כתבנו איתי שיקמן מדווח מזירת האירוע. כן, אורי, נס. ככה אפשר להגדיר את מה שקרה כאן היום בסביבות השעה 2 בצהריים, כשהמנוף העצום הזה שמאחוריי קורס כאן ברחוב תובל, בסמוך לרחוב יגאל אלון, אזור מאוד מאוד מרכזי כאן בתל אביב. הרבה מאוד משרדים נמצאים כאן בסביבה הזו. ורכב אחד מסוג מזדה שנוסע ממש כשהמנוף הזה קורס. נהג הרכב מבחין במנוף, מגיע לכיוונו, מאיץ, ומצליח להביא לכך שהמנוף פוגע רק בחלקו האחורי של הרכב, מציל את כל היושבים בו. הנה דברים שאומר לנו נהג הרכב, רענן. תסתכל לצד שמאל, אני רואה רשת, בניין. אם אני לא נותן גז, הרשת והמנוף על הראש שלי. נתתי גז, האינסטינקט שהקדוש ברוך הוא הזיז, הפנה לי את הראש לראות את הרשת עומדת ליפול לי על הראש. ואם לא היית נותן גז, מה היה קורה? הלכנו היום, שתינו היום גבורים. איך עכשיו אתה מגיע? פחד אלוהים, אני עד שבועות. כן, הנה חדשות שאנחנו לא מדברים או שומעים הרבה. ניסיון חיסול פלילי ברמלה. נורית יוחנן, עם הפרטים, זה שני ערבים ישראלים, נכון, מרמלה. נכון, שני תושבי רמלה, וזה דבר שקורה ממש בצהרי היום, בלב האזור המסחרי של רמלה, ממש ככה עם ליד בתי קפה ומסעדות, ושני אזרחים ישראלים תושבי רמלה נורים, כשהם ברכבם, אנחנו יכולים לראות את התיעוד עכשיו על המסך, ממש אדם פשוט יוצא מרכב אחר, יורה לעברם ונמלט מהמקום, ושניהם נפצעו ועוברו לבית חולים ברמלה. אחד הוא ניסה ככה לראות לעבר מי שירה לעברם, ככל הנראה פלסטיני, אבל הוא באמת נמלט מהמקום. והמשטרה ברמלה כבר פתחה בחקירה בעניין הזה, עוד הספיקה לתשאל את שני האזרחים הישראלים כשהם בבית החולים, וכמובן מנסה להבין עכשיו מה הסיפור. ככל נראה, כפי שאנחנו מבינים, הרקע כאן הוא פלילי, סכסוך בין משפחות פשע, שזלג ככה מישראל לרשות הפלסטינית, אבל כאמור, בכל זאת, ניסיון חיסון ממש לעיני המסלמות ובלב יום. כן, תמונות שאנחנו מכירים לצערנו גם מהאזורים היותר קרובים אלינו. יש משהו על מצבם של שני הערבים שם? אז כרגע שניהם בבתי החולים, כאמור, לא בישראל, הם עוברו לבית חולים קרוב יותר ברמלה, כרגע עדיין באיזשהו טיפול, כמובן בחקירה, זה היה ירי ממש בבדיקה, ירי ממש, ממש קרוב, זאת אומרת, הוא ממש ניגש אליהם וככה ירה לעברם, ובאמת המשטרה הפלסטינית פתחה בחקירה, אבל כאמור התוצאות שלה אנחנו עוד לא יודעים, וגם את הרקע ואת הסיבה לדבר הזה. טוב, נעד, כן שנדע, אני מאוד מודה לך, נורית, על הדברים האלה. נצא עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה, בית המשפט באוסטרליה, גזר 36 שנות מאסר על קודי הרמן, שאנס ורצח את איה, סטודנטית ישראלית במלבורן, וגם האם ההתאחדות לכדורגל בישראל תטרפד את הגעתם של לאו מסי ונבחרת ארגנטינה לישראל בעוד כשלושה שבועות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אין לך פה אחרי שאתה פה בשנתיים? אני עדיין חי, אחי. זה כבר אומר משהו. לוחמי מעברים, אתן לנו צריכות להגן על המדינה שלכם, בגופכם ובנפשכם. אתה יודע מה הצפי של האנשים? או שאומרים לי 80 ונפלאים. נתפס כרגע מתחזה. 14. לא אכפת לנו ביוטיקה, אבל אנחנו רוצים להביא את האוכל שלנו לילדים. לא כל אחד פה בא לפגר. יאללה, שימו עיניי! בוקר טוב! זה בבקשה! זה בבקשה! אני רוצה לדבר איתך. תשמע, זה לא ייגמר אף פעם. לא ייגמר. מעברים.
סדרת תעודה חדשה, הערב, 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חשד לתסמון אדם. את הילדה מאוד פגועה. אמרו לנו את המילה אוטיזם. בראש שלי אני חושבת שלא ממש רציתי לדעת שהוא לא כמו כולם. השאלות שלכם ככה, בלב. הוא התחתן, יהיו לו ילדים. מה זה אומר על החיים שלנו? אם היא תקרא לי אימא. הוא כתב לי איזה משפט, יהודי ללמדך, אחרי אוטיסט ישנו אדם. חזקה זה משהו שתמיד אומרים. אני מאוד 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 גאה שיש לי אותו. סליחה על השאלה. הערב, 10:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. מחר, 9:15, המרדף, השעשועון הכי חכם בטלוויזיה. מיד אחר כך, מתיר עגונות, הדרמה הגדולה של השנה. התוכנית בחסות פלס מודיעין, דיור מוגן, הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. טוב, הגיע זמן הפוליטיקה, הנה מיכאל שמש איתנו, 6 ימים, נכון? מאז שהוא קיבל את המנדט, ומשהו מתקדם באיזושהי צורה. מדברים הרבה על זה, אני יודע. כן, אז מדברים, בשלב הזה זה באמת דיבורים, אבל אני חושב שהיום אפשר ללמוד משהו על בני גנץ ועל מה שהוא עושה עם המנדט. הוא נפגש היום עם שני צוותים של שתי מפלגות, המחנה הדמוקרטי ומפלגת העבודה. ביציאה מהפגישה של מפלגת העבודה גשר, יצאה הודעה לתקשורת שבה נכתב שכבר בקרוב יחלו דיונים מרתוניים לקראת הסכם קואליציוני שיחתם בין כחול לבן לבין העבודה גשר. אבל בפגישה עם נציגי המחנה הדמוקרטי, מרץ והמרכיבות השונות של המפלגה הזאת, הייתה הודעה הרבה יותר פשרנית והודעה הרבה פחות נחרצת. הרבה פחות נחרצת, ממש ככה. כן. לומדים מזה בעיקר שבני גנץ נזהר מאוד ולא ממהר לחרוץ את עתידו. הוא יודע בדיוק שלייחוד שלו עם מרץ יש מתנגדים גם בתוך המפלגה. כן, העין היא לעבר ליברמן, זה די ברור, נכון? נכון, העין לעבר ליברמן, אז עם מפלגת העבודה וגשר באמת הוא יכול לחיות, אבל עם המפלגה הזאת הוא לא יכול בשלב הזה, ולכן הוא מעדיף לשים אותה ככה, מה שנקרא, בהקפאה. מחר הוא ייפגש גם עם בהמשך השבוע הוא ייפגש גם עם ראש הרשימה המשותפת, איימן עודה, וגם שם אני מניח שאנחנו, אם אנחנו, כנראה שבכלל לא נראה את התמונה של השניים, כי הפגישה שם תהיה סגורה לתקשורת, לא יהיה אפשר אפילו לצלם. הוא מאוד נזהר. מה, גם לא יפיצו תמונות מהפגישה הזאת? ככה? כן? בלי להתבייש לא יפיצו? כנראה שכן, יכול להיות שבסופו של דבר כן תהיה פגישה, אבל כנראה שיש גם דיבור על זה שאולי לא יפיצו תמונות. וזה בין היתר, כי בני גנץ מנהל מסע ומתן קואליציוני, אבל במקביל נערך לבחירות. ויודע שהכישלון של המסע ומתן הזה עלול להוביל את ישראל לבחירות שלישיות, והוא רוצה להיות שם מוכן. הוא לא רוצה שישתמשו בכל מיני הסכמים, בכל מיני דברים שהוא יעשה עכשיו כרועץ, שלא ישמשו לו כרועץ במהלך הבחירות. תגיד, מה שלום השיח עם הליכוד? זאת אומרת, זה התחיל עם פגישה של גנץ ונתניהו. נדמה לי שהייתה איזו פגישה קצרה בין הצוותים, ומה הלאה? אז אני מבין שרוצים לעשות פגישה נוספת בין בנימין נתניהו לבני גנץ, אולי אפילו כבר השבוע. נקבעה פגישה של צוותי המסע ומתן של המפלגות אחת נוספת לשבוע הזה, אבל צריך לומר משהו על בנימין נתניהו ועל איך שהוא מנהל את המסע ומתן הזה. האנשים הכי קרובים אליו, האנשים, היועצים, אנשי הסוד שלו שמלווים אותו לאורך כל צעד, במיוחד בעניינים הפוליטיים, במסע ומתן הקואליציוני, כרגע לא נמצאים איתו, אין להם, הטלפונים שלהם נמצאים בידי המשטרה, הם לא ממש יכולים לתפקד, כן. הם לא בקשר עם בנימין נתניהו, והדבר הזה ברור שיש לו השלכות על התנהלות לשכת נתניהו, ועל, כנראה שיהיו לדבר הזה השלכות, אולי אפילו על הפגישות האלה של המסע ומתן הקואליציוני, אולי לא ימהרו, אולי ינסו לחכות, לראות איך מתפתחים טוב, העניינים שלו. טוב, עוד 22 יום, נכון? למנדט של בני גנץ. תודה רבה לך. תודה. סולימן, נדבר קצת על פוליטיקה בלבנון עכשיו, אה? כן, בהחלט, גם... נראה לי שהרבה יותר מעניין דרך אגב. בטוח, הרבה יותר מעניין, והרבה יותר סוער. תקשיב, אחרי 13 יום של הפגנות סוערות ברחבי לבנון, סוף סוף ראש הממשלה סעד אל-חרירי מתייצב
מתייצב מול המצלמה ומקבל החלטה, הייתי אומר, שהייתה נדרשת על ידי המפגינים, ואומר, אני מתכוון להגיש את התפטרות הממשלה לנשיא מישל און. הוא אומר את זה לפני שעה קלה. בואו נראה את הדברים. أنا طالع على قصر بعبدة لتقديم استقالة الحكومي لفخامة الرئيس العماد ميشيل عون وللشعب اللبناني بكل المناطق تجاوباً مع إرادة كتير من اللبنانيين يلي نزلوا على الساحات ليطالبوا بالتغيير. כן, אז אלה הדברים שלו, ועכשיו השאלה הגדולה כמובן, מה תהיה תגובת המפגינים? האם ימשיכו לצאת לרחובות? תראה, המפגינים כבר חוגגים. אני יכול להגיד לך שבעיר ציידון וגם בביירות ובעוד ערים, המפגינים כבר פתחו בחגיגות בעקבות התפטרותו של חרירי. אבל גם בשלב הדיווחים על כך שהוא מתכוון להגיש את התפטרותו, אנשים היו ברחובות ואנשים אמרו, אנחנו צריכים שזה יקרה, ואם הוא יתפטר, לפני שהוא הכריז על כך, אנחנו בהחלט נהיה מרוצים. בואו נראה חלק מהמפגינים שאמרו זאת היום בביירות. منقول الشيخ سعد الحريري انه يستقيل من هالحكومه ونوابه يستقيل من مجلس النواب لحتى رئاسه الوزراء تنحل رئاسه الوزراء ومجلس الوزراء ومجلس النواب ينحل بصيروا ثلاث رؤساء ما في حدا له سلطه والشعب يختار اللي بده اياه. תראה, דיברת על הפלונטר הפוליטי עכשיו, כן. מיכאל, אז בוא נדבר גם על הפלונטר הפוליטי. זהו, מי במקומו? זה שסעד חרירי הגיש את פטרותו לא אומר שהעניין הזה מסתיים. לפי החוקה הלבנונית, הנשיא צריך לאשר את, את ההתפטרות הזאת, וצריך להגיד שחרירי הוא מתפטר סדרתי. נכון. בקדנציה הקודמת שלו הוא הגיש את פטרותו בסעודיה, התפטרות שהוא נאלץ להגיש אותה, ואחרי זה חזר בו. ועכשיו, אחרי שהוא נבחר לראשות הממשלה שוב, אנחנו רואים שהוא מתפטר עוד פעם, אבל נראה שהפעם זה באמת רציני, כי בלבנון המצב הוא באמת על הפנים. בתי הספר, בתי הספר סגורים כבר 13 יום, הבנקים אותו הדבר, והפעם נראה שזה בלבנון. אין דרך להרגיע את הרחוב בלי ההתפטרות הזאת, זה די ברור. נכון, אבל צריך להגיד שהמפגינים גם דרשו לא רק התפטרותו של חרירי, אלא התפטרות כל הממשלה, והם גם רוצים להפיל את כל האליטה הפוליטית ששולטת בממשלה. כלומר, גם הפוליטיקאים וגם האנשים ששולטים בה. ומה שלום נסראללה והחיזבאללה? תראה, נסראללה וחיזבאללה היום, על פי הדיווחים, תומכיו של הארגון הזה ושל תנועת אמל השיעית, פשטו על מרכז ביירות, על אחד ממוקדי ההפגנות המרכזי בביירות, כיכר ריאד א-סולח, והיכו שם מפגינים, כן. פירקו את האוהלים שאנחנו רואים על המסך, האוהלים האלה שאנחנו רואים עכשיו כבר לא קיימים, לפחות חלק מהם, וצריך להגיד שזה לא בא, זה בא דווקא לקורת, לא למורת רוחו של נסראללה, שבעצמו אמר בהפגנות האחרונות שיש זרים שכבר בוחשים בתוך ההפגנות וצריך לעצור אותם. אז הנה, תומכיו עושים זאת בדרך הקשה. טוב, סולימן, תמשיך לעקוב. אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. והנה הנושא הבא שלנו, אסון במדבר יהודה, ירחמיאל ישעיהו ברכר, בן 20, תלמיד ישיבה מירושלים, נהרג הלילה לאחר שנפל מגובה בעת שטייל עם כמה חברים בנחל סמר במדבר יהודה. איתנו מתן מורד, מפקד יחידת החילוץ מגילות ים המלח של המשטרה, שהשתתף בפעולת החילוץ. שלום מתן. שלום אורי. תגיד, אז מה קרה שם? איך המטייל נפל כך לעומק כל כך גדול? אפשר לקרוא לזה עומק, זה מפל. איך בדיוק זה קרה ומה היה הכשל, אנחנו לא בדיוק יודעים גם דברים בחקירה, לכן אני נזהר בדבריי. איזשהו כשל בגלישה של אחד מהחברים שם גרם לזה ש... שהייתה נפילה גבוהה בערך כ-30 מטרים. המפל כולו הוא 70, הייתה נפילה כנראה חופשית של 30 מטרים. כנראה, אני אומר, כי דברים עדיין מתבררים. איזה סוג של ירידה הוא ירד שם? ביצע גלישה, הם, החבורה שהייתה שם, ביצעו גלישה, גלישה על חבל. בוא נגיד, זה חבל, זו שיטת גלישה שגולשים כמה מפלים כשאין הרבה חבלים וציוד, אז גולשים עם, עם חבל, והאחרון יודע לשחרר את זה ולהמשיך לגלוש למטה. איזושהי שיטת גלישה שחבר'ה שעושים אותה ברמה הספורטיבית, חלק יודעים יותר או פחות, אני לא נכנס, אבל זו הצורה שבה זה נעשה, ומאיזושהי סיבה, אני אומר עוד פעם, באמת דברים ממש טריים,
לא ברור, אז מאיזושהי סיבה היה שם איזשהו כשל ובחור שניסה כנראה לסייע בירידה למטה, נפל מגובה רב. כמה קשה חילוץ בסיטואציה הזאת מבחינת העבודה שאתם עושים שם בשטח? תראה, החילוץ הוא קשה בעצם מכמה סיבות. המורכבות היא קודם כל להבין מה מצב הנפגע, והמורכבות הלא פחות קשה היא להבין איפה הוא נמצא, בטח במקרה הזה, כאשר המחולצים עצמם לא יודעים להסביר באופן ברור איפה הם נמצאים, ולראיה הם אמרו שהם נמצאים בנחל מסוים, ובעצם הם היו צפונית לנחל הסמרה, ערוץ נחל פחות מוכר, גם לא מטויל, לא מסומן ולא מטויל. הליכה עד לראש המפל, משם ההבנה של המצב, בנייה של עמדות גלישה מאובטחות בצורה תקנית ומקצועית, וגלישה למטה, כל הדבר הזה לוקח לא מעט זמן, בטח כשאתה לא מכיר בצורה מקסימלית את ערוץ הנחל המדובר. כשאתם הגעתם למטה, מצאתם אותו ללא רוח חיים? הגולשים הראשונים שירדו היו לוחם מיחידה 669, פרמדיק שלנו מחלץ ועוד מחלץ שלנו, שלושה אנשים. כשהם מגיעים למטה הם מוצאים את הבחור אחרי שכבר כמה שעות החברים שלו עושים בעצם הדרכת החייאה ונסים לחיות אותו. ויש איזשהם סימנים קליניים כאלה ואחרים שהם בודקים, ומהר אנחנו מעלים אותו למעלה, ושם הרופא והפרמדיקית שנמצאת למעלה בעצם מכריזים על כך שאין טעם להמשיך החייאה לצערנו, כי הבחור לא בין החיים, הרבה שעות עברו והפגיעה היא מאוד מאוד קשה, ומשם המסוק מניף אותו, ואנחנו ממשיכים לטפל במשך שעות ארוכות גם בחברים האחרים שנמצאים בשעה קשה. תגיד, לקראת לא מעט טיולים שעוד יהיו באזור הזה, בטח במהלך התקופה הקרובה, בוא ניתן קצת המלצות, אזהרות, ממה צריך להיזהר שם? עוד הפעם, החשוב ביותר זה קודם כל להכיר לאן הולכים בצורה מדויקת, מה רוצים לעשות וגם מה מותר ומה אסור. באזור מצוק היתקים בפרט ובמדבר בכלל, יש אזורים שבהם מותר לטייל, אזורים שאסור, יש נחלים שבהם מותר לגלוש ונחלים שאסור, יש את הצורה שבה גולשים, באיזה אמצעים משתמשים, לאן מתאבטחים, כל הדברים האלה דברים שצריך לעשות בצורה מסודרת, מאובטחת ומקצועית, וגם על פי ההנחיות מעת לעת של רשות טבע וגנים או של המשטרה, כאשר סוגרים נחלים כשיש חשש לשיטפונות או מזג אוויר שלא מתאים. וכשעושים את כל הדברים האלה, בדרך כלל בצורה מקצועית הדברים צריכים להיגמר בצורה אחרת. במקרה הזה, אני אומר עוד הפעם, לצערנו, האירוע הוא טרגי, הוא קשה. אני יכול רק להגיד שהעבודה שלנו הייתה עם צוות חוסן מאוד משמעותי שלנו, של היחידה, על אותם חבר'ה צעירים שעברו אירוע כזה, ללוות אותם, להיות לידם במשך הרבה זמן, הרבה שעות, ולסייע להם בתחושות ובהרגשות ובאירוע שהם עברו. אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם. כן, הנה מצטרף אלינו רועי שרון, כתבינו הצבאיים, חדשות מהדרום, איזה כלי טייס בלתי מזוהה מדאיג את צה"ל. כן, אירוע מאוד חריג. בעומק הרצועה, אותו כלי טייס בלתי מאויש, לא רחפן, משהו ברמה של יותר מזה, לא רוצה להתחייב שמדובר במלט, אבל זה יותר לכיוון של מלט, טס בגובה של 4 קילומטר. זה משהו שהוא לא ראינו כמוהו בשנים האחרונות. בצוק איתן היה מלט שחדר עד לאזור אשדוד, ואז צהל יראית אותו על ידי פטריוט. העירות הזה, כלומר, הפילו אותו. מטוס קרב של חיל האוויר רוזנק, ירה בו והפיל אותו. בגלל שמדובר בפעילות אווירית חריגה, הוא לא איים לחדור לתוך שטח ישראל, לפחות לא בשלב שהוא הופל, אבל הוא טס בגובה כזה של 4 קילומטר, שמבחינת צהל כבר מדובר בפעילות... שזה גובה מאוד נמוך. גבוה מאוד, 4 קילומטר. אה, אוקיי. זהו. זה כבר איום, הוא יכול לשגר אולי משהו, הוא יכול לצנוח לכיוון שטח ישראל, למרות שזה עדיין בתוך הרצועה, מבחינת צהל מדובר פה כבר באיום, ולכן מטוס קרב יורה לעבר אותו מלט, כתבם, מיירט אותו, מפיל אותו. אוקיי, אני מודה לך רועי על העדכון הזה, ואם עוד לא ידעתם, אז ערב ערב בכל יום, ב5:55, ביד אחרינו הראל סגל, וב10:50, עולם היום עם מואב ורדי. מואב, אז מה אצלך בערב הזה? ערב טוב אורי, בין היתר נהיה עם הסיפורים האלה אצלנו בעולם היום הערב.
בעקבות הבשורה על משחק הידידות בין נבחרות ארגנטינה ואורוגוואי בכדורגל, שיתקיים כאן אצלנו בחודש הבא, אנחנו נספר על התופעה הרחבה הזו, משחקי ראווה של הנבחרות הטובות בעולם, תמורת מיליוני דולרים, מה שמרוקן את המולדת שלהם גם מהכדורגל. וגם, תראו את היצורים היפהפיים הללו, הפרפרים, פעם הם העדיפו להתעופף רק בלילה, למזלנו בשלב כלשהו, עברו להיות חיות יום. מחקר חדש מציע תשובה מעניינת מאוד לשאלה למה זה קרה, וגם לשאלה איך גילו הפרפרים את הצוף. כל זאת ועוד, אצלנו העולם היום 6:50 בדיוק, היו איתנו. תודה, תודה, מואב. כמובן שנהיה איתך, יואב זהבי מצטרף אלינו חדשות חוץ. בואו נתחיל עם אוסטרליה, הרצח של איה שזעזע אז את כולנו, הילדה שנרצחה באוסטרליה. 36 שנות מאסר נגזרו היום, כן, נכון? על הרוצחה. כן, הרוצח קודי הרמן, בן 21, אורי, נידון היום ל-36 שנות מאסר באוסטרליה. 36 שנות מאסר שב-30 מתוכן הוא לא יוכל כלל להגיש חנינה. כלומר, 30 שנה הוא בטוח יושב מאחורי סורג ובריח. נזכיר, איה מסאור, סטודנטית ישראלית שלמדה במלבורן באוסטרליה, בינואר האחרון יורדת מרכבת, צועדת לביתה במעונות הסטודנטים במלבורן. הרוצח הרמן מתנפל עליה, מכה אותה במות ברזל, אונס אותה, ולאחר מכן שורף אותה. עד כדי ככה הסיפור הזה היה מזוויע. סעיד מסאורה, אביה של, של איה, שלכל אורך הדרך נאבק כדי להביא את הרוצח לדין וסיפר שוב ושוב על המורשת של ביתו, הגיע גם הוא היום לאולם בית המשפט באוסטרליה. לפי הדיווחים באוסטרליה, כשהוקרא גזר הדין, הוא ממש קרס שם בדמעות. בטלוויזיה האוסטרלית ראינו אותו מיד עם יציאתו מהאולם. בואו נשמע את הדברים שהוא אמר שם. Doesn't matter where I look, the pain inside is very big, it cannot... cannot cover nothing. She was happy, she was positive, she liked the life, she liked to help anyone. כן, ילדה יפה, איה מסאורה שנרצחה ככה סתם באוסטרליה. כן, רק נגיד שגזר הדין הוקרא במשך שעה ארוכה, ולכל אורך הזמן הזה שופטת בית המשפט העליון באוסטרליה מביטה, מישירה מבטה לעיניו של הרוצח, מספרת על המעשים המזוויעים שלו, אומרת שזה צריך להיות כתב הגנה בעצם, על זכותן של נשים להסתובב במרחב הציבורי בלי חשש. בוא נשמע קטע קצר מדבריה. The murder and rape were completely random offenses committed against a total stranger late at night. At times they feel they're stuck in a nightmare. Not only did you destroy her future, but you also ended her family's dreams of sharing their lives and growing old together. כן, צריך לומר, זה גם גזר דין ופסק דין וגזר דין שהתקבלו בצורה מאוד נחרצת ומהירה בבית המשפט. טוב, בואו נלך לנושא אחר. אז טראמפ מוסיף לרשימת המחוסלים עוד אנשים, נכון? אתמול. כן, עולה כאן גם שאלה מעניינת. בואו נראה את הציוץ קודם, זה ממש לפני דקות אחדות. דונלד טראמפ, נשיא ארצות הברית בטוויטר, המחליף הראשי של אבו בקר אל בגדדי, חוסל על ידי כוחות אמריקניים. קראו לוודאי שהיה לוקח לעצמו את ההנהגה, עכשיו גם הוא מת. כן. מי הוא אותו יורש? טראמפ כן. לא מספר לנו. כן. זו הייתה שאלה שכולם שאלו אותו, מי יהיה היורש? כן, הייתה בנק שמות, כן, אבל נכון. טראמפ לא מספר כאן על אף אחד, הוא בעצם לא נותן לנו שם. כן. ולפי כתבים ברשתות התקשורת האמריקניות, מקורות שלהם, המקורבים לממשל, סיפרו להם שככל הנראה התכוון טראמפ לדובר של דאש, אבו אל-חסן אל-מוהג'יר, שחוסל אתמול, כן. פחות מ-24 שעות אחרי... זה פעולה אחרת, של אבו פעולה בקר, נוספת. בפעולה כן. אחרת שמשולבת לכוחות האמריקניים ולכוחות הקורדים. ככל הנראה, לפי המקורות בארצות הברית, טראמפ מתכוון אליו. אנחנו כבר ידענו אתמול כן. שחיסלו אותו. מדוע טראמפ בוחר לצייץ את זה? דווקא עכשיו, יכולות להיות כל מיני פרשנויות, נכון. זה מה שקורה כי כרגע. כי טראמפ זה טראמפ. טוב, בוא נדבר, נחזור לאוסטרליה עם כן. סיפור של תקיפת קרי, שזה די אופייני ודי נפוץ, בוא נגיד, באוסטרליה. כן, אז הבוקר באוסטרליה, זה היה די מזמן, יוצאת קבוצה של מטיילים, תרמילאים, בהם שני תיירים בריטים, בני 22 ו-28, לעשות שנרקול, לצלול באזור שונית המחסום הגדולה בצפון מזרח אוסטרליה. הם יורדים מהסירה ולפתע מתנפל עליהם אורי קריש. הוא נושך אותם ברגליהם. אחד מהם ננשך בצורה כל כך קשה שהוא פונה משם לבית החולים ונאלצו לקטוע את הרגל שלו. כן, תקיפה של קריש באוסטרליה. בוא נשמע דברים שאמרו בשירותי ההצלה שם. אנחנו במהלך הניסוי, 这种60多岁的高龄卵巢已经萎缩，这也可能是他
能够自然受孕的一个基础。טוב, זה כבר הנושא הבא שלנו. כן, זה הנושא הבא שלנו, כן. שעשינו... אתה יודע שעשינו עם כל יכולים באמת, אישה בת 67 שהיא ילדה. ילדה, כן, בת 67, בעלה אפילו מבוגר יותר ממנה, זה קורה בסוף השבוע במזרח סין, ששם למעשה רוב האוכלוסייה הסינית חיה. האישה הזו אנחנו יודעים ששמה טיאן. זה קורה ביום שישי, התינוקת נולדה במצב בריא, 2.5 קילוגרמים משקלה, זה קרה בניתוח קיסרי. בבית החולים סיפרו שכשהאם הגיעה לבדיקות, מצאו שיש לה בעיה של סוכר, וגם שהיא סובלת מלחץ דם גבוה, אבל מהצד השני, לאחר הלידה, גילו כמה דברים די יוצאים מן הכלל בתוך גופה של אותה יולדת. זה מה ששמענו עכשיו על השחלות, השחלות שלה אומרים בסין, היו במצב של אישה בת 40, וזה לא תואם את הגיל שלה. שאפשר את הלידה. ולכן אומרים שזה מה שאפשר בסופו של דבר את ההיריון התקין ואת הלידה. רק נגיד שלפני כחודש וחצי, בעודו, אישה בת 74 ילדה תאומות, אורי, בת 74, היא ככל הנראה האישה המבוגרת הידועה בעולם, הכי מבוגרת שאנחנו יודעים עליה שילדה בעולם. יכול להיות שיש כאלה שאנחנו לא יודעים עליהם. נכון, יש בוודאות כאלה שאנחנו לא יודעים באזורים האלה. זה הסיפור הנחמד הזה שמגיע לנו בסין. אגב, רק נגיד שלזוג הסיני הזה יש לו כבר 3 ילדים. אחת הבנות שלו אמרה, התנגדה להיריון הזה, אמרה, בגיל כזה אמא, את לא יכולה להביא ילדים. ואנחנו שוקלים לנתק איתך את הקשר אם תחליטי להביא את התינוקת הזאת. בסוף זה קורה. התינוקת בפגיה במצב תקין. אנחנו נאחל מזל טוב ונקווה שכל העניינים המשפחתיים שם יסתדרו. יאללה, שיהיה מזל טוב. תודה, תודה, יואב, על הדברים האלה. תודה, אורי. טוב, עכשיו קצת איכות סביבה. לפני שהעולם טובע בים של פלסטיק, עוד יש שם אנשים שמנסים להציל אותו. מורן שמש מתל אביב היא אחת מהן. שלום, מורן. שלום. טוב, ספרי לנו על היוזמה ולמה בחרתם לעשות צעד כזה. למעשה, כבר משנה שעברה, הכיתה של הבן שלי, החלטנו כל ההורים לעבור לשימוש בכלים רב פעמיים. ראינו כל יום את שקיות הפסולת שיוצאות מכל כיתה בבית הספר. כשרואים את זה בעיניים, במבנה גדול כמו בית ספר, ואנחנו לומדים בבית הספר הכי גדול בעיר, יש לנו 17 כיתות מא' עד ג', כשרואים בכל יום את שקית הזבל שיוצאת מכל כיתה כזאת אחרי ארוחת הצהריים, עמוסה לעייפה בכלים חד פעמיים, ועם כל הדיבור שיש היום על המצב של כדור הארץ והזיהום, הבנו שזה לא יכול להימשך וצריך למצוא לעניין הזה פתרון. ובאמת לקחנו יוזמה. בהתחלה, בשנה שעברה כיתה אחת, העברנו את כל הילדים לאכול בכלים רב פעמים, שהם לוקחים הביתה בכל בוקר, ומחזירים בסוף היום לשטיפה בבית. השנה הרחבנו את הפיילוט הזה לכל בית הספר, וכל כיתות א' עד ג' אוכלים בבית ספר שלנו ברב פעמי. תגידי, זה, כן. זה יוזמה של ההורים, המהלך הזה? אתם החלטתם? אתם בחרתם לעשות אותו? נכון, זו יוזמה של ההורים. אנחנו הורים בכיתה אחת, שלקחנו על זה אחריות. כמובן שרתמנו את הנהגת בית הספר, ובית הספר כמובן שיתף פעולה. לא היינו יכולים לעשות את זה אם בית הספר לא היה משתף פעולה, אם מפעיל הצהרון אצלנו בבית הספר לא היה משתף פעולה. לא היינו יכולים לעשות את זה בלי הגופים האלה. לשמחתנו הרבה, הם כולם נרתמו לטובת העניין, ובאמת שיתפו איתנו פעולה. ובד בבד, בתחילת השנה הזו, אני פניתי לציפי ברנץ, סגנית ראש עיריית תל אביב. סיפרתי לה על הפיילוט שאנחנו עורכים בבית הספר, וביקשתי ממנה לבוא ולראות את זה, ולראות איך זה עובד, ולראות כמה זה פשוט יכול להיות. ואכן כך היה. תגידי, מה זה כלים רב פעמים? זאת אומרת, הילדים מביאים את כלי האוכל מהבית ומחזירים אותו הבית ושם גם שוטפים אותו? נכון. הילדים לוקחים, מביאים מהבית צלחות מחומר שנקרא מלמין, הוא חומר בטיחותי. הוא לא פולט למזון שלנו, להבדיל מהכלים החד פעמיים. הוא לא פולט חומרים מסוכנים. ומאידך הוא לא שביר, ולכן קל לשנע אותו בתיק התלמידים. הם מביאים אותו כל יום. ובסוף היום מחזירים הביתה לשטיפה, בדיוק כמו שכל הורה שולח את הילד שלו בבוקר עם ארוחת 10 בקופסה, ובערב שוטף אותה בבית, גם כאן. אז יש לנו קופסה לארוחת בוקר, צלחת לארוחת צהריים,
בתוך שקית שטיפה גם היא, וככה הילדים משנעים את זה למעשה. תגידי, ויש גם מקומות שהשטיפה נעשית במוסד החינוכי עצמו, למשל גן ילדים, על ידי מדיח כלים כן. או דברים מהסוג הזה? נכון מאוד. בגני הילדים אצלנו בשכונה, באמת בעקבות בית הספר, אשכול גני הילדים בשכונה החליט גם להצטרף למהלך הזה. ושמה, בגלל שבאמת מדובר בילדים קטנים יותר, הוכנסו מדיחי כלים לגנים. ועל פי התוכנית הזו, בעצם מה שקרה אצלנו בשכונה, עיריית תל אביב, למעשה אתמול הודיעה את ההודעה המאוד משמחת שלה, שזה יעבוד בדיוק במתכונת הזו. גני הילדים יקבלו מדיחי כלים וידיחו את הכלים בגן, וילדי בית הספר לשעה הזו, נכון לרגע זה, ישנו את הכלים הביתה וחזרה. טוב, יוזמה ברוכה מורן, אני מאוד מאוד מודה לך. אני מודה לך. תודה רבה. טוב, יואב, מה שלומך קודם כל? מצוין. תגיד, תסביר לי אתה, למה כל פעם שארגנטינה בדרך לארץ משהו מסתבך? נכון מאוד, לפני שנה וחצי אמורים היו לבוא לשחק בירושלים, לאו מסי הגדול וכל נבחרת ארגנטינה, ואנחנו זוכרים מה קרה עם מירי רגב. פרשה פרשה. שהתעקשה שהמשחק יהיה בירושלים ולא בחיפה, ואז ממש ברגע האחרון הם ביטלו בגלל לחצי ה-BDS, גם ויתרו על הרבה מאוד כסף, אבל לא הסכימו לבוא. מסיבות פוליטיות לשחק נגד ישראל. אבל הפעם זה שונה, הפעם הם אמורים לבוא לשחק נגד נבחרת אורוגוואי, כלומר, נראה את מסי, סוארז, אגוארו, קוואני, אבל יש... חתיכת משחק. חתיכת משחק בבלומפילד. גם ידידות זה חתיכת משחק, כן. כן, כמובן, בלומפילד יהיה מפוצץ, ואנשים ישלמו הרבה מאוד כסף כדי לראות את מסי ואת יתר הכוכבים. אבל ההתאחדות הישראלית לכדורגל אומרת, לא, זה לא יקרה בתאריך המתוכנן, ה-19 בנובמבר, בגלל שבאותו זמן נבחרת ישראל משחקת נגד צפון מקדוניה במוקדמות היורו. ולכן הם אומרים, אנחנו כפופים לפיפה, נבחרת ארגנטינה ואורוגוואי כפופות לפיפה, ואנחנו כבר מבקשים מפיפה שיבטלו, שיאסרו את קיום המשחק הזה באותו יום. יש להם זכות להתאחדות. אני עוד זוכר מהתקופה שאני הייתי במחלקת הספורט, יש להם זכות למנוע משחקים אם הם נוגדי שעות אירועים של משחקים. כל משחק שנערך תחת הגוף הרגולטורי של פיפה, יש להם סמכות לבקש לאסור את אותו משחק, אבל צריך לראות מה פיפה תחליט. יש הרבה מאוד כסף מונח על הכף, האם אפשר להזיז תאריכים, לא אפשר להזיז תאריכים. לך תעצבן את מסי וסוארז, אתה יודע. בדיוק, כל הדבר הזה עדיין לא באופן רשמי יצאה הודעה. אנחנו יודעים אבל שגופי תקשורת בכירים בארגנטינה אמרו, המשחק הזה יערך ב-19 בנובמבר, אמור להיערך. הרבה מאוד כסף מונח על הכף, אורי, זה לא רק כסף להתאחדויות, זה כסף אפילו גם מסי יקבל כסף, והדברים האלה נקבעים הכל הכל מראש, כמה דקות ישחקו והכל, אבל צריך לראות מתי זה יתקיים ומתי. תחשוב על היום הזה, נכון לעכשיו זה אורוגוואי, ארגנטינה, ישראל נגד מקדוניה, צפון מקדוניה, וישראל נגד ספרד בצירות, אחד יום שכדורגל יש שם ביום הזה. נכון, וצריך לראות אם זה ירח באותו יום, מאוד יכול להיות שלא. טוב, בוא נדבר על מה שצפוי היום בערב, נכון? משחק השלום, הרבה מאוד סטארים הגיעו קצת, אתה יודע, לא בגיל המתאים משחק כדורגל, כן? אבל בסדר, נחמד לראות אותו. צריך קודם כל לקוות שכולם יסיימו את המשחק, בריאים ושלמים, זה הכי חשוב. יש חלק מהשחקנים, רובן עטר אמר לי לפני יומיים, לא שיחקתי כדורגל מאז שתליתי את הנעליים לפני 16 שנה. לא שיחקתי, לא נגעתי בכדור בכלל. אז האנשים האלה חזרו להתאמן קצת, ממש לאחרונה הברזילאים אפילו טענו שלא התאמנו, אבל מבחינת שמות, אנחנו מדברים על שמות מאוד משמעותיים. על רונלדיניו, קקה, ריבלדו. חלקם שיחקו לא מזמן, תשמע, זה לא איזה פערים עצובים של שנים ארוכות, אתה לא הולך פה עד לפלד. נכון, אבל יש את בטו, כוכב 1994, שהרבה מאוד שהם לא שחק כדורגל, בנבחרת ישראל, משה סיני, אבל לצידם רובן עטר כמובן, ואיציק זוהר, ולא הזכרתי בברזיל את רונלדיניו הגדול. הנה, הוא עכשיו בתמונה. כן, הבן אדם נותן הופעה כל פעם, נכון? כן, אבל את הכובע, שכולם רוצים לראות את השיער המפורסם של רונלדיניו, והוא לא מוכן להוריד את הכובע שלו, את הקפוצ'ון, אבל... הנה, קצת, אבל יש עוד כובע. כן. הוא לא מוריד את הכובע הזה. נמכרו לפי המפיקים, נמכרו כבר 20,000 כרטיסים. הם ינסו כמובן למלא את יציאי סמי עופר, קרוב ל-30,000 איש, נראה אם הם יצליחו. אבל מבחינת חובבי כדורגל עדיין זה ספקטקל. קקה עכשיו. לבוא ולראות את קקה. קקה הוא אחד מהשחקנים הצעירים, הוא פרש לא מזמן, ממש
כשנה בערך, אז אנחנו רואים כל מיני דורות, אפשר עוד בצד ימין את בבטו ושם... אנחנו הולכים עם אתר, נכון? זה הצעיר שלנו? כן, כן, רובן אתר. בחיפה הרבה מאוד אוהדים ירצו לראות את הטלטלים של אתר, לא פחות מאשר הטלטלים של רונלדיניו. יאללה, שיהיה בהצלחה לכולם, ושיצאו מזה בשלום, נו. בריאים. תודה רבה, תודה, תודה. טוב, נצא עכשיו להפסקה קצרה נוספת. אחריה, איך הגיע מכתב שכתבה ילדה יהודייה שנרצחה בשואה למוקד מאבק משפטי על זכויות. וגם היסטוריה בדובאי, 5 תלמידי תיכון ממגידו הסבו כבוד רב לישראל, הם זכו במקום השני בתחרות הבינלאומית לרובוטיקה שנערכה בדובאי. הפסקה קצרה, עוזרים מיד. התחזית בחסות ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. ליתיהם של סופר טראמפ בביצוע סולן הלהקה רוג'ר הודסון. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. ליתיהם של סופר טראמפ בביצוע סולן הלהקה רוג'ר הודסון. הערב ב9:15, מעברים, תיעוד שגרת החיים במחסומים. ומיד אחר כך, סליחה על השאלה, הורים לילדים מיוחדים. תוכנית בחסות ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. תודה צופית, חסכת לי מלא כסף. מה זה עזרת לי? ממש תודה צופית, סידרו לי רופא מומחה כבר בפגישה הראשונה. כל הכבוד לך. תגידי, מה? זה לא אני, זה יד מכוונת. יד מה? יד מכוונת, כדאי שתכירו. הביטוח הלאומי מזמין אתכם לפנות אל מרכזי יד מכוונת ולקבל ייעוץ והכנה לוועדות הרפואיות מרופאים מומחים בלי שתשלמו אפילו שקל אחד. ככה, חינם? ככה צריך. לקביעת פגישה התקשרו כוכבית 2496. מסביץ' הקטן של רושפלד. אני? תגידו על תרופות. הוא על נתיב פלוס. מחפש מישהו שיסע איתו בקארפול בנתיב החדש. משרד התחבורה משיק את נתיב פלוס. נתיב יהודי לתחבורה ציבורית ולנסיעה שיתופית קארפול. כי מי שנוסע לבד, מגיע לאט. מה ציפית שאני אעשה, דליה? הבנתי שיש כל מיני שיטות ודרכים ושאפשר, עשינו... קופין אותו עד שאומר רוצה אני. מתיר עגונות, דרמה חדשה. מחר, 10:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. שיאו של השבוע הוא המבוך. צריך לזכור את זה. זה לא נשאר איתנו. אני אצלם את זה. טעינו. 84, 50, 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. מכתב ששלחה נערה שנרצחה בשואה עומד במוקד מחלוקת משפטית בין דודי זילברשלג, חבר מועצת יד ושם, לבין המשפחה, משפחתה של הנערה. ויכוח האם אפשר למכור את המכתב במחירה פומבית או להעבירו למשפחת הנערה. מצטרף אלינו דודי זילברשלג שנמצא בעין הסערה. שלום דודי. טוב, יש כנראה איזושהי בעיה. שלום, ערב טוב. שומע אותי? כן, שומע אותך היטב. אוקיי, שומע היטב. אוקיי. אז דודי, בוא, קודם כל ספר לי, מהו המכתב הזה? אז
המכתב הזה הוא באמת מכתב מרתק מאוד, שהוא התגלה בעיזבון של אחד ממנהלי בתי הספר הוותיקים בחיפה, שעוד בשנות ה-30 עסק בחינוך. למען האמת, אני קניתי ועצרתי את המכתבים האלו, כי ראיתי בהם התייחסות שוב ושוב לקרן הקיימת לישראל, וזה נכנס אצלי בתיבות של הקרן הקיימת. לאחרונה מסרתי לאחד מבתי המחירות למחירה פריטים של הקרן הקיימת, ואז מנהל בית המחירות בישר לי לאחר זמן, כי מדובר בכלל במכתבים שערכם הוא הרבה יותר מסיפור של קרן קיימת, אלו מכתבים שנכתבו ערב מלחמת העולם השנייה בשנת 38, נשלחו מפולין בעברית צחה ומרהיבה לארץ ישראל לתלמידים במסגרת של החלפת מכתבים. חמישה מהמכתבים האלה נשתמרו, ומה שהשתמר בהם זה גם התייחסות למצוקה ולרדיפות שהיהודים כבר חווים באותם שנים. תגיד למה... אני, וכאן אולי הנושא המרכזי, אני פריטי שואה לא רק שאני לא מוכר ולא סוחר בהם, כן. לא, אני בדיוק מנסה לשאול למה הפרטים האלה... כן, שאלתך, אני לא שומע. פרטים האלה שקשורים לשואה, למה פרטים כאלה בכלל צריכים להיות אי שם בתוך איזשהו, באיזושהי מכירה פומבית? זה לא ברור. תראה, זה לא ברור, אבל זה גם כן ברור, כי המון אנשים עוסקים בזה. ישנם בני משפחות שהם לא רוצים להיפרד מהדברים ללא תמורה. יש מדיניות של יד ושם שהיא לא רוכשת ניירת. במקרה הזה, זה התגלגל ממש באקראי, והסיכומים בין מפקיד לבית מחירות, שאחרי שהפריט נמצא בבית המחירות, אי אפשר כבר למשוך אותו עד אחרי מכת הפטיש. זה הסיפור. הוותו לו. לגבי שאלתך היותר ממוקדת, האם מדובר בפריט של שואה, אז באופן מובהק זה לא פריט שואה, זה 38, זה ערב השואה שכשרוצים לחקור ולתעד את הרקע ואת האווירה במזרח אירופה, אז זה פריט מצוין, אבל לא צריך להפריז בחשיבותו. אני מהרגע הראשון אמרתי גם לשופט היום וגם לבני המשפחה, אין בכלל ספק, אני במשך שנים מעביר דברים לארכיון יד ושם. אני דאגתי לחלק גדול מארכיון קסטנר, שבדרך לא דרך הגעתי אליו, שיועבר דיגיטלית כולו ליד ושם. דברים נוספים, משפחת קסטנר ממנה על מנת שהם יגיעו ליד ושם. המשפחה הנוכחית בחרה בדרך אחרת להוציא את זה בקלשונים וקרדומות. בחרו בדרך משפטית, בחרו לעשות מהומה תקשורתית מכאן ועד אמריקה, והדבר הזה רק עצר את צעדי המשפחה עצמה, כי המחיר קפץ לשמיים, ערכי השחקים, מוסדות בארץ ומוסדות בחול, והספנים התחילו לגלות עניין בעקבות המהומה הזו, ואז כבר אתה יודע, כשמעורב כסף, הרבה יותר קשה להגיע לפתרונות, והכסף הוא לא רק מצידי, ולא רק אליי, ולא רק מיועד אליי, מדובר פה באיזושהי מציאות שהבחירה שעשתה המשפחה איך לטפל בזה היא בסיכומו של עניין בחירה שפגע בהם. אני בעבר העברתי כאלה דברים גם למשפחות, ליד ושם בוודאי, ולגופים אחרים. אני מפרק הרבה ספריות וארכיונים וקונה בשוקי הפשפשים בארץ ובעולם חבילות של ניירת וממיין אותם ומוציא יקר מזולל ודולה משם פנינים. אבל כזו התנהלות, היא הביאה את זה למקום מאוד מאוד לא טוב, כך שגם לבקשת השופט להגיע איתם להבנות, לא הצלחתי לחצות איתם כלום. אני מאוד מודה לך, דודי, על השיחה הזאת. תודה רבה. טוב, עכשיו לנושא הבא. הנשיא טראמפ חושף היום את מי שהובילה את הכוח לחיסולו של מנהיג דאעש של בגדדי, הגיבורה היא כלבה. טראמפ מצייץ ככה, התרנו לפרסם את תמונת הכלבה הנפלאה, שמה עדיין מסווג, שעשתה עבודה מצוינת בלכידתו והרגידתו של מנהיג דאעש, אבו בקר אל בגדדי. איתנו באולפן מייק בן יעקב, מפקד ומייסד יחידת הכלבנים, המסייעת באיתור נעדרים, ויחד איתו, תציג... איישלה. איך? איישלה. איישלה, זה השם שלה. זה השם שלה. מה, היא כלבה, נכון? כלבה חמודה מאוד. שתפקידה הוא מה? אוי, באמת חמודה מאוד. היא הייתה עוסקת... תראה גם היא רגועה ושקטה באולפן. היא רגועה כי היא מנוסה והיא מבינה את החשיבות של הרעיון הזה. כן. נכון, אי שלה? כן. מת לשאול אותה שאלה, אתה יודע. היא עוזרת מאוד באיתור נעדרים. בשנה האחרונה היא איתרה והצילה שני אנשים
שהיו בסיכון גבוה. ו... מה זאת אומרת? תספר את הסיפור. היה מקרה באשקלון, היה נהדר, שפיתרו אותו מעבודה, והוא היה בדיכאון, ולקח כמה כדורים, ושתה קצת ערק, והוא נרדם, והוא התייבש, והוא איבד את ההכרה, ומצאנו אותו יומיים אחרי שיצא לשטח, והיא נתנה לנו אינדיקציה על המקום שהוא היה, ובזכותה הוא בחיים. מה זאת אינדיקציה? מה היא נתנה? היא במקרה הזה היא נפחה, היא התחילה לרוץ כן. סביב האזור הכללי איפה שהוא היה. הוא היה הביא אתכם לאזור נטוש, שבו הוא נמצא. נכון, בתוך מבנה נטוש. ובזכותה אנחנו חיפשנו בתוך המבנה ומצאנו אותו שוכב, כבר מחוסר הכרה. הוא היה מספר חודשים בבית חולים. דאגנו שיהיה נזק מוחי, אבל בסוף הוא חזר לעצמו. תגיד, כמה זמן צריך... להכין, כן, כלבה או כלב, למשימות שאתם מדברים עליהן. משימות של גישוש והצלה. המסלול ההכשרה יכול לקחת שנה, שנה וחצי. שעושים בו מה? במסלול הכשרה כזה? מאוד חשוב שיהיה לכלב דרייב, יצר ציד, רצון למצוא צעצוע, לשחק עם הצעצוע, והם יעשו כל דבר. כדי לקבל את הפרס בסופו של דבר. אז בהתחלה אנחנו מתרגלים שהדיקוי, מי ששוכב ומשחק הנהדר, הוא בעצם זה שנותן לה את הפרס, והיא מבינה שאם היא מוצאת מישהו, היא מקבלת את הפרס. יש כאלה שמשתמשים באוכל, כן. תלוי לכלב. תגיד, כלבים מהסוג הזה, להערכתך, זה כאלה היו גם במשימה או במה שמדבר עליו טראמפ? בוודאי. סוג כזה של כלב? בכל העולם היום משתמשים במלנואה, כן. כלב אתלטי, כלב חכם, כלב שלומד מהר. הן למשימות הבטחה, תקיפה, הגנה, גישוש, לכל המת. אפילו בגרמניה היום, כן. כבר לא משתמשים בורא גרמני, אלא ברואים בלגים. היא משוחחת איתך בצורה כזאת, בוודאי, או, מה, אומרת, מה היא אומרת? היא לא מבינה מה אנחנו עושים פה, אבל היא אומרת, אם כבר אנחנו פה, הרי הכלב הוא חיה להקתית, כן. והיא רוצה לשחק איתנו. כן. היא נראית בסדר, נכון? היא נראית מצב רוח טוב. היא בסדר גמור, היא מבוגרת. רצו שאני אוציא אותה לפנסיה. מה זה מבוגרת? היא כבר בת 9. כן, בת 9? אין לנו את הלוקסוס שיש לרוקץ ולמשטרה, מחזיקים כלב, לא יודע, 3, 4, 5, 6 שנים. ומשחררים. אנחנו, כל עוד שהם עובדים ומצילים חיי אדם, היו חבר'ה אצלנו, אמרו, תוציא אותה לפנסיה, בית אבות. אמרתי, לא, כל עוד שהיא, ואחרי זה הצילה לנו שני אנשים. זה לא יפה, תוציא אותה לפנסיה, מגיע לה, ננוח קצת. היא אוהבת לעבוד. בדיוק. כמו בני אדם. תגיד, כמה הקשר ביניכם חזק, זאת אומרת, כמה אתה איתה, נניח, במהלך היום? הנוהג צריך להיות עם הכלב כל היום. כן. הכלב צריך לישון אותו בבית, רצוי. אפשר להחזיק בכלבייה ולהוציא אותם בזמן אימונים ובזמן המשחקים. אז היא איתך בבית? היא איתי בבית. יש ימים שהיא ישנה בכלבייה והיא לא אוהבת את זה. היא אוהבת להיות בבית. כן? כן, ומבחינת היום, זה כלב שאוכל הרבה, עושה מה? אוכל. או שגם עושה סוג מסוים של דיאטה. אוכל מה שצריך, לא, אוכל מה שצריך. איך קוראים לה? איישה. איישה, בבקשה לשבת נחמד. תהיי נחמדה אלינו. תהיי נחמדה. קצת סבלנות, איישה היקרה. כן, היא כבר, אין לה קשר ריכוז יותר מדי, אבל אם ניתן לה משהו לאכול. הנה, בדיוק, זה תמיד ככה. תן לה משהו לאכול, והכל מסתדר. אז תודה לאיישה בשמנו. אני מודה לאיישה בשם כל התוכנית, ויש לנו הרבה משימות. עדיין איישה לא יוצאת לפנסיה, וגם הכלבים שעוסקים בהגנה וביתור נדרים ממשיכו לעבוד כל לא שצריכים אותם. טוב, איישה לאו קרא לה, שמתם לב, תודה רבה. אני מאוד מודה לך, תודה, תודה. טוב, ומה נסיים? היסטוריה בדובאי. הלילה חזרה המשלחת הישראלית ראשונה של תלמידי תיכון בתחרות הרובוטיקה העולמית שנערכה בנסיכות במפרץ הפרסי. את המשלחת ליוותה אסנת דומן, שלום לך אסנת. שלום וברכה. טוב, מהי תחרות ברובוטיקה? תסבירי. זה לא רק תחרות, זה ממש ליגות שרצות ככה במקביל. ארגון בינלאומי שנקרא פרסט, יש לו נציגות בארץ, פרסט ישראל. ואנחנו במועצה האזורית מגידו, נקראים מגידו אליינס, יש לנו מגוון קבוצות להרבה מאוד גילאים. שאנחנו משתתפים בליגה הזאת. וספציפית, מה שהיה עכשיו, זה ליגה מיוחדת שקורית רק פעם בשנה, וזה בעצם סוג של אולימפיאדה שאליה מוזמנים כל מדינות העולם לבוא ולעשות אולימפיאדה של רובוטיקה.
מה נמדד שם? היכולת להפעיל רובוטים, זה בעצם מה שעושים שם? לא, זה היכולת להפעיל, זה החלק האחרון שקורה באמת בתוך התחרות, אבל התחרות מתחילה משלב הרבה הרבה יותר מוקדם, שבו מתפרסמת משימה לכל העולם בדיוק את אותה משימה. כל העולם מקבל בדיוק גם את אותו קיט של חלקים שממנו הוא צריך לבנות, ככה שבעצם מייצרים איזשהו מצב שכל העולם נמצא באותו... אותם יכולות פחות או יותר, אין עניין של כסף, כי יש לי ולמדינות אחרות את אותם ברגים לבנות, וצריך להתחיל לחשוב גם על אסטרטגיה וגם על קונספטים וגם על איך אנחנו בונים את הרובוט שיצליח לבצע את המשימה ולייצר כמה שיותר נקודות במהלך המשחק כשנגיע באמת לאולימפיאדה. האולימפיאדה עצמה באמת צריך להפעיל וכמובן לתקן עם קורות תקלות תוך כדי. במה היינו טובים כדי לנצח או לקבל מדליית כסף בתחרות הזאת? מה עשינו כל כך טוב? אני חושבת שבעיקר מה שעשינו כל כך טוב זה שהאסטרטגיה שבחרנו הייתה נכונה. איך שראינו את המשחק, לא מיד רצנו והתחלנו לבנות, אלא בנינו לזה אסטרטגיה. והאסטרטגיה שלנו אמרה שאנחנו יכולים לחשוב על איך אנחנו משיגים, כי הזמן שם הוא מוגבל, יש לנו 2.5 דקות, איך אנחנו משיגים כמה שיותר נקודות ב2.5 דקות, הכי מהר שאנחנו יכולים לעשות, ובחרנו נכון בעצם גם את המשימה וגם את הדרך שביצענו אותה. כן, גם עכשיו... גם במה שבחרנו לעשות וגם את הדרך שביצענו אותה. במילה אחת, מה זה מנטורית בסוג כזה של אירוע? אז יש הרבה סוגים של מנטורים בסוג כזה של אירוע. כי בעצם יש בני נוער שהם מכינים את הכל, הם עושים את הכל מקצה לקצה, ויש הרבה סוגים של מנטורים. אני מתעסקת יותר בתחומים, גם הלוגיסטיים, גם הפיננסיים, גם הארגוניים של הקבוצה. יש מנטורים שניסים שנסע איתי לי, הוא התעסק יותר בתחום של בנייה והרכבה של הרובוט. יש לנו מנטורים דרך הספונסר שלנו מטאמה, שהם מתעסקים ממש... כן. מהנדסי מכונות שעוזרים לילדים איך לחשוב ומה לעשות ואיך לבנות רובוט שינצח בסוף. תגידי, אולי מילה או שתיים על המארחת, דובאי, איך הייתה החוויה להיות שם? וואו, זה חוויה. היה לנו לא פשוט אם נגיע או לא נגיע לשם, וכשהגענו זו הייתה חוויה מיוחדת במינה. הם התייחסו אלינו מאוד יפה, הם ניסו להפוך את השהות שלנו למשהו שאנחנו נזכור כחוויה חיובית, ולדעתי זה אכן מה שקרה, אנחנו בהחלט זוכרים את זה כחוויה חיובית. שמרו עלינו מכל משמר שם, ומצד שני דאגו לנו והיו חלק ואפילו רצו לעזור לנו ושנצליח ושנזכה, זה היה חוויה מיוחדת. ודובאי עצמה היא משהו מיוחד במינו בלי קשר לכלום. תגידי, מתי התחרות הבאה? אז תלוי. תחרויות ליגה כבר עכשיו מתחילות בעצם לרוץ. יש ליגה שנקראת FTC, שהיא כבר בעיצומה, והליגה שלה, שהיא לכיתות חטיבת ביניים עד י' ב', ויש ליגה שהיא רק לחטיבה העליונה, שהיא תתחיל בינואר. יש ליגות לצעירים יותר, שהן ליגות עם רובוטים מלגו, שגם כן כבר רצות במקביל, והתחרויות הארציות יהיו בסביבות פברואר. טוב, עולם ומלואו, אסנת, אני מאוד מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה. טוב, כמו תמיד, אנחנו מסיימים את ערב ערב במבט לאחור. היו ימים שישראל ניצחה את ארגנטינה. זה קרה לפני 21 שנה, היו לנו אז כוכבים גדולים, תכף תשמעו את השמות, וגם שדר ומגיש, מאיר איינשטיין, זיכרונו לברכה, באמת מהגדולים שיש. אז הנה, ישראל מנצחת את ארגנטינה. מה לעשות לפני 21 שנה? הנה. אנחנו עוברים למחצית השנייה ותראו את הפעולה של הגאון מלונדון, אייל ברקוביץ', מסירה מצוינת, ונג'ואן גרייב עם הטיל הזה, מעלה את ישראל ליתרון 1-0 בדקה 62, שער ראשון למגן של הפועל חיפה, בהופעה שנייה בנבחרת הלאומית, והנה שוב הביצוע של אייל ברקוביץ', כאשר רביבו וחרזי היו שם, והוא איתר מאחור את גרייב הפנוי, 1-0 לישראל. נגיעת יד ברורה של בנאדו, השופט מקפריסין לא שרק, וכאן יהיה עכשיו עם השוויון של ארגנטינה בדקה 76, תגובה מאוד.
מאוחרת של רפי כהן, שוער נבחרת ישראל, לנגיחה של קניה, שלא כוסה על ידי שחקני ההגנה. אנחנו בשוויון אחת. ושימו לב לשער הזה של חיים רביבו, דקה 81. כולם ציפו להגבהת הכדור, גם שוער נבחרת ארגנטינה בורגוס, אבל הגאון שלנו מביגו, תראו מה הוא עושה, מאתר שם את הפרצה, כדור חכם ומדויק הולך פנימה, 2-1 לנבחרת ישראל, אבל כמעט לקראת הסיום שער עצמי של רן בן שמעון, אבל הפעם תגובה מצוינת של רפי כהן, שמחה מובנת ומוצדקת של המאמן שלמה שר, וכאמור, הישג גדול לנבחרת ישראל שמנצחת 2-1 את ארגנטינה.